אוקיי חברים, היום אנחנו הולכים לעשות ספוילר לפרק הבא. אני יודע, זה קצת לא טוב, אבל אנחנו עוד נעשה את זה. קודם כל, אנחנו הולכים לנסות מתקנים שלא עשינו את זה, למשל את זה וגם את זה. אנחנו הולכים לעשות את זה אין לי עוד מה להגיד לכם, אבל מה שאני יכול להגיד לכם שאנחנו הולכים היום לעשות דברים שאנחנו לא עושים ברגיל. אנחנו הולכים למשל לקפוץ מהדברים האלו, ללכת למקומות שאסור לנו, אבל בשקט, רק ביני לבינכם, אוקיי? אז אנחנו נתחיל מהקפיצות. זה קשה. עכשיו אנחנו רק תדעו שזה לא חלק מהסדרה, זה לא פרק. כן, אנחנו רק עושים את זה כי הפרק יצא מחר, ואנחנו הולכים להראות לכם חצי מהשביל שאנחנו עושים מחר. אז אני יוצר את המצלמה ואני אחזור אליכם אחרי הפסקת הפרסומות שלנו. אוקיי חברים, זה יהיה חצי מהשביל שלנו שאני מראה לכם. אני לא אראה לכם את הכל כי אני רוצה לשמור לכם להפתעה. אוקיי, אני אחזור אליכם ויאללה ביי.